הפודקאסט של משה פבריקנט. תראה איזה דלת מסתובבת, אחי, התקשורת עושה. מצד אחד, תאהבי את הגוף שלך. תאהבי את הגוף שלך. מצד שני, רק כתבות על בחורות, ועל איך הם נראו בבגד הפיצוץ שלהם, על השטיח ההוליוודי, או שתי כתבות עכשיו שראיתי על ג'ניפר לופז ועוד מישהי אחת, חגגו 50 ונראות מדהים בביקיני, בואו לראות את התחת שלהם. אחי, פעם ראית כתבה על גבר בן 50 שאמרו בואו תראו אותו בספידו? לא, כי מאיתנו דורשים פקטס, אחי, עובדות. בואו דבר איתי עם הבן אדם בן 50 או בן 40 והגיע לפורבס, לעשירים, יש לו על מה הוא נוהג וכמה החברה שלו מצליחה. ובו בזמן משאירים נשים, אחי, בואי תאהבי את הגוף שלך, אבל עדיין אם תהיי מלאה, אז תהיי פחות מזאת שנראית טוב, ובטח ובטח תהיי פחות מזה וזה. אתה מצליח להבין לאן אני הולך? כן, ברור, אחי, ברור שאני מצליח. מה שאני מנסה פה, כאילו, לדעתי זה דבר כזה. אנחנו צריכים ללכת אחרי סטטוס. יש לי ממש פה מול העיניים שלי, מין סוג של סטורי שחבר שלי רשם. אנדרו טייט אומר, תעשה כסף, תתאמן, לך אחרי מה שאתה אוהב. צא מאזור הנוחות שלך, תתפתח, תהיה חזק מנטלית, כל מיני כאלה. אבל האנשים אומרים, זה רעיל, זה טוקסיק מסקלינטי. על הרמזים האלה והדיבור הזה. אבל פמיניסטיות, סתם דוגמה, אומרות, תשמנה, תגדלי שערות, אל תתפחי את עצמך, תהי קורבן, מותר לך, כאילו, באנדרליין. ואנשים אומרים, וואו, זה אהבה עצמית. אבל בסופו של יום זה, מה זה לא אהבה עצמית, אחי? כי אתה אומר לבן אדם לאהוב את עצמך, אבל אתה לא נותן לו את הסיבה האחרת והסתכלות האחרת של, אוקיי, האם זה טוב לך בטווח הארוך שאתה תהיה כזה? לעצמך. נשים חושבות שאם הם יבואו ויוכלו לגברים את הראש על זה שאישה מלאה היא אישה שטוב לה וכיף לה וגם היא שווה, אז יום אחד גברים יקומו בבוקר ויגידו, וואו, בא לי לתקתק שמנה היום, למה אני חם על המיינסטרים, ובמיינסטרים אומרים שמישהי עם 80 כפלים בגרון היא סקסית, אבל הן עובדות על עצמם, אחי, ומי שמאמין לזה, אחי, הוא עובד על עצמו, כי בסופו של דבר לא נשים יקבעו מה סקסי מבחינת גברים, גברים יקבעו מה סקסי מבחינת, ואנחנו תמיד עובדים בצורה נורא פשוטה, מה שקשה יותר להיות הוא סקסי, אין מה לעשות, אתה שמן, קל היום מאוד להיות שמן, כל מה שאתה צריך לעשות זה פשוט לאכול 7 שקיות פוצ'יפס כל יום ודוריטוס, ואתה תהיה שמן מלוכלך, זה מה שיקרה. מצד שני, ייקח הרבה מאוד זמן לבנות גוף שרירי וחטוב, ובגלל שזה יותר קשה, אתה גם תקבל על זה יותר כבוד. אין פה משחקים, אין פה כלום, אתה, תראה, העולם גם סובל מצביעות יתר, אתה מבין? כשאישה באה עכשיו ואומרת, אני מחפשת גבר שמכניס משכורת של ככה וככה ספרות, ואני רוצה גבר 1.75 מטר, 1.80 מטר, ואני רוצה גבר שיש לו ככה וככה, זה בסדר. זה רשימה הגיונית, כי את תדעי מה את רוצה מהגבר שלך, ותדעי מה את רוצה שהוא יהיה בשבילך, ותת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 ת
מקבלת, אז ישר יגידו לו, הלו, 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 מה זה, אתה סקסיסטי? ככה אתה בוחר נשים? לפי המראה החיצוני שלהם? אבל נשים יכולות לעשות את זה. אז אני אומר, אחי, כל המטרה של האג'נדה כיום היא להחליש גברים חזקים, ואני גם אסביר למה. אתם רוצים, תאמינו, אתם לא רוצים, אל תאמינו, זה לא מעניין אותי. שים לב, אני לא אזכיר שמות. חלק מהאייקונים שזכו לאחרונה פה במדינה הזאת להיות אנשי השנה, או היפים והנכונים, הם פאקינג חסרי תועלת. כל כך גדולים, שהם הופכים להיות האייקונים, שאנשים אחרי זה יגידו, אני רוצה להיות כמוהו, אבל הוא פאקינג חסר תועלת. אבל השורה התחתונה היא שכדי להשתלט על קבוצות מסוימות, אתה קודם כל צריך לעבור דרך הגברים של החברה. מאז ומתמיד זה ככה. אתה רוצה להשתלט על מדינה, אתה צריך לעבור את הצבא. הצבא מורכב מגברים חזקים. אתה רוצה להשתלט על שכונה, בוא, תשתלט על השכונה, אבל שתדע שבשכונה יש גברים חזקים, או שבט מסוים, או דברים כאלה. אז למה להפעיל כוחות, אם יש לנו זמן למוטט את השיטה מבפנים? והיום המודל הגברי הוא עדין, נשי, חסר טסטוסטרון,
מתקפל, פוסי, ובסופו של דבר הכי מכור לגיימינג וג'אנק פוד, וגם מחנכים אותו להגיע מקום אחרון, וגם מחנכים אותו שאם הוא לוזר זה בסדר, אז בוא, אז ככה תיראה החברה שלה, ועוד 20-30 שנה, גברים יהיו פה סמרטטת אחי, ותוכל לעשות מה שאתה רוצה למי שאתה רוצה לעשות, כי אף אחד לא יגן על הבית, לאף אחד לא יהיה מספיק טוטסטרון וביצים כדי לעמוד בכניסה לבית שלו ולהגיד, אתה לפה לא נכנס, אתה מבין? זה הבית שלי. וזה מה שעושים, אחי. הופכים את הנשים על הגברים, אם זה אומר בבתי משפט אחרי גירושים ומזונות, ובאופן כללי במדיה החברתית, כל מי שהוא קצת גברי יחתכו לו את הביצים, הפמיניזם, אתה יודע, לשם זה הולך, אחי, למוטט את המודל הגברי המצ'ואיסטי, כדי להשאיר סמרטוטים עם ידיים שומניות מדוריטוס. זה בגדול, כאילו, לשם זה הולך, אחי. במידה ואתם נהניתם מחלק הפודקאסט הזה, אתם יכולים לחוץ כאן בשביל לראות עוד חלקי פודקאסט, ובמידה ואתם רוצים בכלל לראות את הפודקאסט במלואו, את הפודקאסט השלם, זה כאן. יאללה.